קהל קדוש ונכבד, אנחנו ממש מאוד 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 מכובדים לקבל את הדרת כבודו, כבוד רבי שמואל, בן מורנו הרב, הרבי מרן של כל ישראל, רבי מרדכי אליהו, שזכינו להיות מתלמידיו לפני, 40 שנה, אולי 35 שנים. וזה תמיד שמחה, ממש שמחה גדולה וברכה כפולה שכבודו מארצנו הקדושה הוא מביא לנו את הברכה, ברכת ארץ-ישראל, ברכת טוב הארץ. וכמובן אנחנו שמחים במיוחד לשמוע את כבוד דברי תורתו. אני כמובן גם כן מברך את אלה שמלווים אותו כל פעם, הרב דרעי והרב מחקוביץ'. ממש ברוכים הבאים. הרב דרעי הוא כבר רגיל להביא אותו וגם לתרגם, אז אני אשתף אותו בשמחה שהוא יתרגם את כבוד תורתו. ברוכים הבאים. ברשות הרב זיני, אני לא יודע אם כל אחד מאיתנו יודע איך נראית השראת שכינה. אני רוצה לספר לכם שלפני כמה חודשים, בשבת, ממש לפני שהחיילים נכנסו לעזה, שבת לפני שהחיילים נכנסו לעזה, התאספו החיילים במחנות, יצאו מהבית במסירות נפש והתארגנו למלחמה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל בראש החיילים הלוחמים נמצא האלוף זיני, בן של רבי יוסף. בן של רבי יוסף. מכירים אותו. כן, הוא בא לפה. אז פה לא יודע כמה אתם מכירים את מעלותיו, אבל שם הוא נמצא בחוד של עשרות אלפי לוחמים. הוא מוביל אותם. הוא מתכנן את התוכניות, והוא זה שמוביל אותם למלחמה. וכמו שאנחנו יודעים, מלחמה צריכה הרבה חוכמה. הרבה חוכמה. הפסוק אומר, בתחבולות תעשה לך מלחמה. Bien, je ne sais pas, shalom à tous, je ne sais pas si vous savez à quoi ressemble quand Dieu découvre sa Shekhinah, la Hashraat Shekhinah. Si vous avez déjà eu l'occasion de voir ce spectacle-là, mais je tiens à vous faire partie de ce que moi j'ai vu quand j'ai assisté à une manifestation de la résidence divine qui se dévoilait. Vous savez que depuis la moitié d'année, 6 mois déjà, que les combats et les soldats, les héros d'Israël mènent ces combats-là. De nombreuses visites, j'ai assisté et je tiens à préciser que les officiers supérieurs sont, à la différence de toutes les autres armées, sont ceux qui, pas seulement donnent les ordres, c'est ceux qui mènent de façon physique. Ils sont des commandants qui ne disent pas aux autres quoi faire, c'est eux qui mènent, c'est eux qui dirigent, c'est eux qui de façon active. Un d'entre eux, particulièrement célèbre en Israël, n'est pas moins que le fils du Rav Yosef Zini. Ça veut dire c'est ton cousin, c'est ça, c'est le cousin direct du Moreno Verabenu, du Rav Shlomo Zini, c'est le général David Zini. Il a eu depuis déjà des dizaines d'années une carrière particulièrement célèbre en tant qu'officier de l'armée, mais là il a été nommé de façon particulièrement remarquable général des unités de force d'élite. Il est véritablement maître force de tout ce combat de la guerre que nous vivons aujourd'hui. באותה שיחה שישבתי עם האלוף זיני,
אז כמו שאמרתי לכם, צריך הרבה חוכמה. כי ישראל מנצחת את האויבים שלה לא בכמות. הכמות שלהם פי כמה וכמה מאיתנו. יש יותר ממיליארד מוסלמים. ישראל זה עם קטן. הכוח שמנצחים אותם זה החוכמה. בזה מנצחים אותם. עכשיו כבר השמידו שם עשרות אלפי מחבלים, וכמעט החריבו להם את כל עזה. בשביל מה? שיזכרו. דם יהודי לא הפקר. כשהנאצים לקחו מפה ילדים יהודים ושלחו אותם לאושוויץ, אף אחד לא נקם את דמם. גלות. היום נגמר. אין. ומי שנקם את הנקמה הזאת, זה החיילים הצדיקים האלה שעשו את העבודה במסירות נפש. La science des combats, l'académie militaire n'est pas dépendante directement du nombre des Yachassé Kochot, des différentes populations et des quantités des soldats. Il s'agit véritablement d'une science qui demande énormément de sagesse. J'ai rencontré donc le général Zini et on en a parlé lors d'une des différentes visites que j'ai fait pour visiter les combattants. On en a parlé de cette question-là. Et à vrai dire, même au niveau de la quantité, voilà que des dizaines de milliers des ennemis d'Israël ont été éradiqués. Et la leçon particulière que Tzahal voulait exprimer, c'est qu'à la différence de la situation du peuple juif dans l'exil, quand, que ce soit pendant la Shoah, depuis Paris, l'Europe, les Juifs ont été déplacés, et déportés et exterminés, aucune armée, aucune force n'était capable de venir leur porter d'aide, et pas seulement d'aide, de venger leur sang. Ce que Tzahal a voulu par l'éradication des terroristes, mais également par la destruction de la plus grande partie de la Retzoat Aza, c'était véritablement pour exprimer que c'est terminé, que ce n'est plus possible de laisser le sang d'Israël impuni, et qu'il s'agit véritablement de pouvoir exprimer l'honneur d'Israël, même dans ces moments les plus durs. באותה שיחה אמר לי אלוף זיני דבר אמיתי ונכון. אומר, הניצחון של עם ישראל לא נגמר עם הטנקים והמטוסים. זה חשוב. אבל עם זה לבד לא עושים ניצחון. הניצחון יהיה כשאנחנו, פה יושבים פה, בכל מקום, נזכור מה זה העם היהודי. מה התפקיד שלנו, מה השליחות שלנו, בשביל מה באנו לעולם. מה שנקרא זהות יהודית. כשאנחנו שוכחים את עצמנו, הם באים ומתקיפים אותנו. אנחנו זוכרים את עצמנו, הם קוראים ומשתחווים. אז נכון, צריך לנצח אותם בשדה הקרב, זה דבר ראשון, אבל זה לא הדבר האחרון. החשוב ביותר זה שאנחנו נזכור את תפקידנו ונעשה אותו, ואז יבוא אור גדול לעולם. Nous avons eu un échange avec le général Zini, justement sur cette question. Et lui aussi m'a dit que bien évidemment, la force de frappe de l'armée d'Israël est remarquable. Mais en réalité, la victoire ne peut pas se suffire simplement à multiplier les victimes chez nos ennemis. C'est important et nous le faisons de façon remarquable. Mais la véritable victoire dépend de l'identité d'Israël, dépend de la reconnaissance pour l'ensemble du peuple d'Israël, là où il se trouve, de la particularité, de la ségoula,
de l'identité du peuple d'Israël et de l'appartenance du peuple que nous avons à tenir. אני רוצה לומר לכאן, לכם, אתם הנמצאים פה, הדבר שהוא אמר הוא דבר מאוד אמיתי. אנחנו מרגישים אותו, שגם אם תשמיד 100,000 מחבלים, 200,000 מחבלים, לא גמרת את העבודה. זה הכל רוח של טומאה, רוח של אכזריות, רוח של רשע. שלא, זה שאתה משמיד את המחבלים, אתה לא גמרת את הרוח. אז צריך להשמיד את הרשע. כמו שהיה בים סוף. הטביעו את המצרים בים. אבל זה לא נגמר בזה. אחר כך צריך שירת הים. מה זה שירת הים? גאולה. מאיפה באת? והיעד שלך איפה הוא? מקדש השם כוננו ידיך. תביאם ותתאם בר נחלתך, מכון לשבטך פעלת השם. אנחנו אומרים, ואז שמעו עמים ירגזו, חיל אחז יושבי פלשת. למה פתאום נבהלים? ממה הם נבהלים? נבהלים שיש לנו תוכנית. יש לקדוש ברוך הוא תוכנית. מבריאת העולם ועד סופו. הוא לא עושה חצי עבודה. אנחנו יודעים, לפני 120 שנה בערך היה פה רוטשילד. הוא התחיל לעזור להקים את ארץ ישראל. מושבות. תמך בימיו, היה אלפית, לא, אפילו לא אחוז, אלפית מעם ישראל בארץ ישראל, אלפית. והוא עזר ותמך וסייע ועזר, ובסוף ימיו היה אחוז מעם ישראל בארץ ישראל. La discussion a continué en appréciant les paroles du général Zini et j'ai été complètement identifié avec ce qu'il disait. Et je lui ai dit en effet, même l'exemple d'une victoire retentissante quand dans la mer Rouge, l'ensemble de l'armée de Pharaon a été noyé là-bas, ça ne suffisait pas pour exalter la victoire. Ensuite, il a été le chant, le Shirat Hayam, il a été prononcé. Parce qu'à vrai dire, c'est là-bas qu'on va trouver l'idéal, le véritable chazon, le véritable vision de à quoi est destiné le peuple d'Israël. Et là-bas, les paroles sont tellement puissantes. On est dirigé vers l'établissement de la présence divine sur terre. On va, de cette sortie d'Égypte, arriver en Israël. On va établir le temple. Et la puissance divine va devenir véritablement le message du bonheur de la lumière et du bonheur pour l'ensemble de l'humanité. À ce moment-là, l'ensemble des ennemis d'Israël vont mourir de peur. Parce qu'ils vont comprendre que ce n'est pas simplement un combat, ce n'est pas simplement une guerre. Il s'agit véritablement d'un programme d'établir définitivement la présence divine par l'intermédiaire du peuple d'Israël sur sa terre, à Jérusalem, avec le temple. À vrai dire, un exemple particulier de la possibilité d'établir d'un programme, d'une vision prophétique, d'arriver à une réalisation, c'était il y a 150 ans, à la famille du fameux baron de Rothschild ici, ça a commencé à Paris, quand il a compris que, alors que la terre d'Israël à son époque était, et la terre et également la population, c'était un millième de la population juive qui était résidée en Israël, et il a choisi, par vision extraordinaire, d'investir dans l'établissement de la population juive en Israël. Toute sa vie, il l'a consacré à cela, et d'un millième, il est arrivé à 1%, ce qui est une révolution phénoménale dans la façon
dont il a réussi à établir ça. C'est un autre exemple de quelqu'un qui est habité par une véritable vision. Il sait quel est son devoir et il arrive également à l'accomplir. אחרי שרוטשילד נפטר, אז העץ כבר היה נטוע. בשנת תש"ח 48 כבר היה 5.5% יהודים בארץ ישראל. בשנת תשכ"ז 1967 כבר היו 20%. אלוקים לא עוצר, נמשיך. יהודים עולים, הארץ מתפתחת. היום יש כבר כמעט 50%. מחכים לכם, יהיה 50%. אלוקים לא יעצור ב-50%. אלוקים לא עושה חצי עבודה. מה שהבטיח אלוקים, הוא עושה עד הסוף. זה שירת הים. התחלנו בקריאת ים סוף, לא עוצרים בקריאת ים סוף. יש מסלול, ארץ ישראל, ירושלים, להביא אור לכל העולם. זה התפקיד שלנו, וזה בארץ ישראל. גם אנחנו עכשיו יודעים. המלחמה הזאת, זה עוד צעד להשמיד את הטומאה מן העולם. היה פעם עבודה זרה פה בצרפת. אין. נכון? למה? נמחק. יש עוד קצת בעולם. מתקדמים. נתקדם. ובעזר השם, גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. Amen. Le pourcent qu'il a réussi à établir de la population juive est devenu, après son décès, 1948, Tash Shin Het, au moment de la création de l'établissement de l'État d'Israël, 2,5%, qui sont devenus, 20 ans après, 67, guerre des 6 jours, 20%. Aujourd'hui, grâce à Dieu, 75 ans après l'établissement de l'État d'Israël, c'est la quasi-moitié de la population juive mondiale qui est installée déjà en Israël. Le projet divin ne s'arrêtera pas à la moitié. L'intention divine, c'est pas seulement de passer de 1% à 20, à 50%. On continue. Ça dépend aussi de vous. Rejoignez-nous et on passera. La majorité du peuple juif sera donc installée, établie en Israël. Il faut être persuadé que ce processus qui a commencé et qui avance de façon dynamique ne s'arrêtera pas là. Alors c'est vrai qu'aujourd'hui nous sommes dans une situation difficile, mais ça fait partie intègre du projet divin de l'établissement de l'État d'Israël, de sa défense, du retour du peuple d'Israël sur sa terre. Et le Tornid continuera. Le plan, c'est pas seulement de récupérer et de réunir l'ensemble du peuple d'Israël, c'est d'établir, Be'ezrat Hashem, le retour de Sion, c'est également le retour de la Shrina, du temple Beth Amikdash. Bimera Be'amenu, avec votre venue, avec la venue du peuple d'Israël, avec le retour, Uva le Sion Goel, Amen Amen. אנחנו ממש רוצים לברך אתכם. אנחנו מאוד אוהבים את משפחת זיני. משפחת זיני, יש בעולם כתר, יש בכתר יהלום. בארץ ישראל, היהלום של בכתר זה משפחת זיני. כשהרב יעלה לארץ ישראל, יהיה חלק מהיהלומים בכתר. פה יש לו קהילה חשובה. ארץ ישראל הרב מגדלת. רוב הקהילה היא נמצאת שם. כן? רוב הקהילה שלנו נמצאת שם, לכן כל כך הרבה. זה הזכות, שרוב הקהילה שמה. ברוך השם, ברוך השם. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי. אשריכם שאתם זכיתם פה להיות עם הרב. תבורכו, הרב. אנחנו מעריצים את משפחת זיני. שיהיה לכם ברכה והצלחה. Je tiens à vous adresser cette bénédiction avec tout mon cœur. Cette chaleur que je sens ici, parmi votre communauté, c'est toujours un bonheur pour moi. Sachez qu'il y a des figures d'emblèmes en Israël. Il y a une couronne. Mais sur la couronne, il y a également un diamant qui est sur la couronne. Le diamant sur la couronne des figures importantes d'Israël, c'est la famille Zini. Et je tiens à dire et à souhaiter également à mon ami le Rav Shlomo
que lui aussi, il passera, Be'ezrat Hashem, il montera en Israël, alors il aura son diamant sur la couronne de l'État d'Israël. Il a déjà commencé. Tout à fait ce qu'il a dit, c'est ce qu'il a dit. Une majeure partie de la communauté a déjà été. Il a fait le premier envoi et ça continue, cet envoi-là. Be'ezrat Hashem, je vous bénis avec tout mon cœur. Que tout ce processus-là continue dans la joie. Be'ezrat Hashem, que vous voyez que du bonheur, la lumière d'Israël. Et j'attends impatiemment votre venue, la venue du Rav, de mon ami le Rav Shlomo Zini, de vous tous, de vous retrouver en Israël. אמן כן יהי רצון. אני ברשות כבוד הרב וברשותכם, אהוביי ורעיי, להגיד ממש מילים קצרות לכבוד הרב. קודם כל, באמת להודות לו מקרב הלב על העבודה הענקית שעושים ממש מיום ביומו, בכל יום ויום, לילה כיום, כמו שאומרים חז"ל, לא רק לומד תורה, לא רק מלמד תורה, אבל הוא ממש אחד התלמידים הגדולים ביותר בכל העולם כולו, שמזדהה לפסוק שאומר, ושאבתם מים בששון ממעייני הישועה. אחר כך אולי תתרגמו גם כן לאלה שלא מבינים עברית. בינתיים אנחנו מבינים. זה אני מבין. ושאבתם מים בששון ממעייני הישועה, וכידוע מה שאומרים חז"ל, התרגום, שאתם תקבלו את לימוד התורה מבכירי צדיקיה, מהצדיקים הגדולים. ומי אלה הצדיקים הגדולים הללו? אלה שהם מביאים ומלמדים בכל יום ויום תורת הגואלת, תורת ארץ ישראל, תורת אמיתית שנאמר עליה תורת אדוני תמימה משיבת נפש. כאשר היא תמימה היא משיבת נפש, כידוע. ובאמת אנחנו זקוקים וצריכים לשמוע דברי תורה של גדולי הדור. בעולם המודרני המאוד השקפתי, המאוד הפוליטי, אז יש הרבה אנשים שמדברים כל הזמן על הגדולים. יש רק בעיה אחת, אף על פי שרובם ככולם אומרים דברים טובים על הגדולים, ואנחנו גם כן משתתפים בדברים הללו, ובצורך לכבד כל הגדולים, רק שחלק מהם לא יודע כמות, כי זה עניין של סטטיסטיקה, שאינם תמיד מכירים את כל הגדולים. הם מכירים הגדולים שנגיד ששייך או למחנה זה או למחנה אחר. הגדולה לדוגמה של מופת הדור, מרן הרב אברהם יצחק הכהן קוק, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו ממש יגן עלינו. הוא היה מהגדולים הללו שידע איך להביא את כל הכוחות שבעם ישראל, כוחות הקודש, כוחות הטהרה, כוחות אהבת ישראל האמיתית בכל ממש חלקיה, בכל מחנותיה, והוא ידע לזהות את הגדולים שבכל מחנה ומחנה, ובזה היה בוודאי ובהחלט גדול אמיתי של ביאת, של הכנה לביאת משיח צדקנו. כלומר, מי שמסוגל להבין ולזהות את האור הקדוש שבכל מחנה ומחנה, כל הדברים הטובים שבכל מחנה ומחנה, הוא שמסוגל. והאמת שזה לא רק לגבי גדולי תורה, אפילו גדולי האומה בעניין מלכות, כן? כידוע, מה שאומר הרמב"ם על מלך ישראל, על דוד המלך, הוא שהוא באמת מלך של כל ישראל. הוא לא מלך של אנשי הימין או של אנשי השמאל או של החרדים או של הציונים או של זה או זה, לא, הוא מלך של כל, הוא ליבם ומוחם ורוחם של כל ישראל, וכך לעינינו הגדולים האמיתיים, כן, שעליהם אמר מסילת ישרים, שאל הם אוהבים ופועלים בכל יום ביום, וזה על טובת אך טוב לישראל, טובת כלל ישראל. אז אנחנו מודים ממש כל פעם שהרב מזדמן לבוא
לחוץ לארץ, אז הוא מביא מתורת ישראל, הוא מביא מברכת השמיים וברכת הארץ לקהילה שלנו, ואני בוודאי ובוודאי שלא רק שמעתי, שרק רוצה להודיע לרב שכבר 30 שנה זכינו עם כל חברי הקהילה לעלות יותר מ-350 משפחות, רק מהקהילה הזו, כלומר יותר מ-2,000 אנשים שברוך השם הם יושבים בכל הארץ כולה, והם מחכים לאותה ציפייה שכבודו ברך אותנו, רק שעד כה לא עלה בידינו, אף על פי שבאמת השתדלנו, זה לא הצליח. סימן או שהקדוש ברוך הוא לא רצה, או שעוד לא זכינו, אבל עם ברכת כבודו, אני ממש מקווה שזה יתגשם בעזרת השם. אמן, כן. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם יתברך. אמן, בהצלחה גדולה. ברוך חזק. טוב, אולי לאלה שלא הבינו את זה כאן. En deux mots. בעזרת השם, on se prépare. Dan Pardon. Non, j'ai cru que c'était Dan du camp. Excusez-moi. Je tiens à remercier, témoigner toute ma reconnaissance de la visite Moreno vers Rabbeinu. Il fait partie de la Shura des Becheret Tzedikaya, ceux qui sont véritablement, qui comprennent à quel point il ne s'agit pas de se suffire simplement d'être dirigeant d'une telle partie ou de l'autre partie. Il s'agit véritablement de se fondre complètement dans l'ensemble de la nation d'Israël. Et c'est ça la qualité particulière de mon ami le Rav Shmuel Eliyahu. Je tiens à dire que toutes ces bénédictions m'ont touché droit au cœur. Ça fait déjà plus de 300 familles qui ont fait les premiers pas en Israël. J'espère véritablement, le plus rapidement possible, pouvoir unifier ensemble toute la communauté. Et bien, Ezrat Hashem, nous retrouver nous tous là-bas, Bimera, Amen, Amen, Amen. אמן, כן, תודה, עוד פעם תודה רבה, ושעד שנזכה לעלות, כמובן כבודו תמיד יהיה ברוך הבא. חזק ואמץ.